למד שבת דף קופה, השיעור היום מוקדש על ידי ריקי גלגר, לכבודה של אורלי הלפרין, ילדה בת 11 שקיבלה השתלת כבד. אנחנו נתחיל היום עם סוף קופתה לדמות ב', נסיים את עניין הכתיבה. תנה, נתכוון לכתוב עוד אחת, ועלו בידו שתיים. רשי אומר, כגון הוא התכוון לכתוב חטא, יצא שני זיינים. כן, דיברנו על זה אתמול, שהחטא, איך שזה בתורה, זה עם גג באמצע, ואז אם מפרידים ביניהם, הרי זה יוצא כמו שני זין. אז עלה בידו שתיים הוא חייב, כי בסופו של דבר הוא כתב שתי אותיות. למרות שהוא לא התכוון, וזה קצת קשה, כי בעצם אנחנו דיברנו כל הזמן המלאכת מחשבת, שאם מתכוונים, כן חשוב למה מתכוונים. וגם הגמרא אומרת, והתנן פתור, הרי כתוב במשנתנו, במקרה הזה פתור, אוקיי, היה באמצע הרשימה שלנו מאתמול, מתכוון לכתוב חטא וכתב שני זיינים, זה היה פתור. אז הם אומרים לו, קשיא, הדבאי זיונה, הדלא באי זיונה. אוקיי, כמה פירושים, מה זה זיונה, מה זה לא זיונה? אוקיי, או, הוא לא התכוון, הוא לא כותב כתבי קודש, ואז הזיונים זה החלקים למעלה, הכתרים. אז אם זה לא מצריך כתרים, אז בעצם הוא, כי, בוא נגיד, כי זה לא ספר תורה, אז הוא חייב, כי הוא בעצם כתב שתי אותיות. אם הוא צריך את הכתרים, אז בעצם אין בזיינים את הכתרים. הכתרים היו באותיות מסוימות, ודווקא באות זיין יש צורך בכתרים. אז זה אפשרות אחת. יש כמה אפשרויות אחרות, שאולי מדובר באותיות שלא צריכות כתרים, ושוב, אולי בגלל שהם לא בספר קודש, או בגלל שהם לא מדברים על חטא וזיינים. יש כאלה שמדובר כאן שהוא לא התכוון לכתוב את הכתרים, לעומת מי שהתכוון לכתוב כתרים. אם הוא התכוון לכתוב כתרים, אז הוא בעצם לא חייב, כי הוא לא עשה. אם הוא לא התכוון לכתוב כתרים, אז הוא יצא ידי חובה בזה שהוא עשה את זה ככה, שזה תלוי בכוונתו. בכל אופן, יש כאן בעיה בעצם, בכלל בסוגיה, איך יכול להיות שאנחנו מחייבים אותו אם הוא לא עשה מה שהוא התכוון. אז לכן יש שמפרשים בעצם שמדובר שהוא לא התכוון לשום דבר. כאילו לא היה אכפה לו איזה אותיות הוא כותב, ולכן זה לא כל כך משנה, למרות ששוב זה קצת קשה, כי זה התחיל אם נתכוון לכתוב אות אחת ועלו בידו שתיים, זה נראה שהוא כן התכוון למשהו, ולכן באמת הסוגיה כאן יש משהו מעורפה לא בדיוק מובן. בכל אופן נמשיך הלאה, כתב עוד אחד נוטריקון, רבי יהושע בן בתרא מחייב, החכמים פותחים. אמר רבי יוחנן משום רבי יוסי בן זימא, מניין ללשון נוטריקון מן התורה? Okay, וכאן הם שואלים בעצם איך אנחנו מבינים שיש בזה חשיבות, אם עושים ראשי תיבות כאן, שנאמר, כי אב המון גויים נתתיך. עכשיו אנחנו בעצם נפרש כמה מקומות, okay, אולי יש חמישה, שבעצם משתמשים בלשון נוטריקון בתורה. Okay, זה הפסוק שבו אברהם מתקבל את שמו, אברהם, כן, והיה שלך אברהם, כי אב המון גויים נתתיך. זה מעניין כאן, כי אב המון גויים נתתיך, זה נוטריקון מהלשון שבדרך כלל מבינים נוטריקון, שזה אברהם, זה אב המון גויים, זה בעצם משהו יותר מפורט, אבל כאן אנחנו נלמד שנוטריקון זה גם בתוך המילה הזו, החלק שהם בעצם פרשו, אברהם זה אב המון גויים, עכשיו יפרשו את האב המון, שבעצם כל האותיות האלו זה ראשי תיבות למשהו. אב, אוקיי, האלף זה אב נתתיך לאומות, בית זה בחור נתתיך באומות, בחור לא מלשון בחור כמו נער, אלא בחור בכיר, שנבחרת, נתתיך, אתה הבחור מבין האומות, המון, מה זה המון? הרבה פעמים שוב, ההם מתחלק עם חטא, ראינו את זה אתמול. חביב נתתיך באומות, מם, מלך נתתיך לאומות, וו, ותיק, סליחה, זה, כן, כאן זה מעניין, זה נון, אבל הם גרשים כמו וו, ותיק נתתיך באומות. סליחה, לא, טעות שלי, המון, יש את הוו, ותיק נתתיך באומות, ונון נאמן נתתיך לאומות. עכשיו רבי יוחנן דידי אמר, אנוכי נוטריקון, אנוכי השם הלוקח בלוחות,
אנה נפישה כתיבה יהבית, אני בעצמי כתבתי אותם, זה אנוכי, כאילו למה לא כתוב, אני השם אלוקיך, אנוכי, זה בא להיות ראשי תיבות. רבנן אמרי, אמירה נעימה כתיבה יהיבה. אוקיי, וכאן אומרים זה משהו אחר, זה אמירה נעימה כתובה ונתונה לכם. שזה מפרש לא מי כתב או נתן, אלא מה התוכן של הלוחות, זה אמירה נעימה. ואי כדאמרי, אנוכי למפרע, okay? שצריכים לדרוש את זה למפרע, הפוך, אולי זה קשור למה שלמדנו אתמול, שהלוחות היו יכולים לקרוא אותם, okay? מקדימה ומאחורה הפוכים, וכאן הם הפכים, יהיבה כתיבה נאמנים אמריה. מה שנתונה וכתובה, הרי מה שנאמר אמורה, נאמנה, אוקיי? הדיברות הן נאמנות. דיבר רבי נתן אמרי, אוקיי? אז זה סוף הדרשה הזאת, זה השנייה, אנוכי. עכשיו נדרוש עוד נוטריקונים. דיבר רבי נתן אמר, כי ראת הדרך לנגדי, אוקיי? זה פסוק בבלעם עם האתון, כשהמלאך הגיע, ויאמר אליו מלאך השם, אמה הכית את אתונך, זה שלוש רגלים. הנה אנוכי יצאתי לשטן, כי ראת הדרך לנגדי. Okay, הפשט שם, הדרך ירד לנגדי זה בלעם, אבל הדרש זה שמדבר על האתון. יראה, ראתה, נתתה. כאילו קודם היה פחד באתון, אחר כך ראתה ואז נתתה מהדרך. כאילו ראתה את המלאך. דיבר רבי ישמעאל תנא, קרמל. Okay, כאן מדבר על מנחת העומר, אם תקריב מנחת ביקורים להשם, אביב קלוי באש, גרז קרמל תקריב את מנחת ביקוריך, זה אמור להיות קרמל, מה זה קרמל? קר מלא, שהגרעין אמורה להיות מלא בתוך השיבולת, כנראה מדובר כשזה בשלב שהוא עדיין לך, כשזה לך זה מלא וממלא כמו קר מלא. רב אח בר יעקב אמר, והוא כללני כללני מרצת. כאן אנחנו מדברים על דוד המלך מדבר על שמעי בן גרה, שקילל אותו, קילל אותו כללה נמרצת. מה זה נמרצת? נוטריקון. איזה כללה הוא קילל אותי? נואפו, שנואף עם בת שבע, מואבי הוא, כן, בא מצאצאי מואב, רוצח הוא, כי הוא רצח את אוריה החיתי, צורר הוא, כמו המדיינים, צרור את המדיינים, הם היו צוררים, תואבה את המואבי, סליחה, המואבים, מדבר בקשר לצרור, שהם צוררים, ותואבה היא, כן, כי הוא עשה תואבות. רב נחמן בר יצחק אמר, מה נדבר ומה נצטדק? אוקיי, האחרון, כאן ההקשר הוא, ביום היהודה, עכשיו יהודה מדבר אל יוסף, כשהם באים למצרים, מה נאמר לאדוני, מה נדבר ומה נצטדק? אלוהים ההצעת אבון הבטחה, איננו עבדים לעבדיך, גם אנחנו, גם אשר נמצא הגביע בידו. אז מה הלשון מה נצטדק? שהוא בעצם מנסה להגיד, נכונים אנחנו, צדיקים אנחנו, תורים אנחנו, דקים אנחנו, זה זקים, כמו לשון זכה, שמן זית זכה, תורים, וקדושים אנחנו. אוקיי, זה כל הנוטריקונים. עכשיו אנחנו חוזרים לענייננו, שוב, אולי מדברים על נוטריקון, בגלל, כן, גם בעניין כתיבה, שהנוטריקון זה נחשב כמשהו של ממש, לפחות לפי דעה אחת, ולכן הגענו לזה. בשנה האחרונה בפרק, הכותב שתי אותיות בשתי הלמות, אחת שחרית ואחת בין ארבעים, וגם רבן גמליאל מחייב וחכמים פותרים. כי יש לנו מחלוקת כאן, אם הוא כתב שתי אותיות בשתי הלמות, האם מחברים בין הכתיבה או האם לא. עכשיו, יש גם, אוקיי, אז בעצם אומרים, במאי כמפלגי הגמרא שואלת, רבן גמליאל סבר אין ידיעה לחצי שיעור, ורבנן סברי יש ידיעה לחצי שיעור, זה מה שראינו מקודם, כל עניין האם הידיעות מחלקות, אם יש ידיעה לחצי שיעור, אז אחרי שהוא כתב עוד אחד כבר יש ידיעה, מחשיבים את זה, אם כבר אנחנו לא יכולים לחבר את הידיעה הראשונה לידיעה השנייה, פתור. זה רבן גמליאל, אם יש ידיעה לחצי שיעור, זה רבנן, ואז הם בעצם פותחים. רבן גמליאל אומר, אין ידיעה לחצי שיעור, אנחנו לא מחשיבים את זה, ואם כן אפשר לחבר את שתי הכתיבות האלה. הבעיה היא בעצם בחלק השני של המשפט במשנה. הכותב שתי אותיות בשתי הלמות, זה המשפט הראשון.
אחת שחרית ואחת בין ארבעים. רש"י אומר שזה בא להוסיף עוד מקרה, לא רק אם היו שתי הלמות, אלא אם הוא כתב עוד אחד בשחרית ועוד אחד בערבית, בגלל שיש הפרש של זמן שבו אפשרי שהוא ידע, שיהיה ידיעה בעצם, בין הלמות, כאילו, ואז זה כאילו מפריד בין שניהם, כאילו הייתה כאן ידיעה באמצע, אוקיי? תוספות אומר שזה מאוד קשה, גם זה קשה כי אנחנו לא מדברים, ידיעות יכולים להיות, אפשר להגיד הלם אחד אם קרה בהפרש של זמן מרובע בעצם. כל העניין, האם הוא ידע או לא ידע. ולכן, תוספות מפרש שמדובר כאן, זה לא שני מקרים, או הכותב שתי אותיות בשתי הלמות, או כתב אחד שחרית או אחד ערבית, אלא אומר, כתב שתי אותיות בשתי הלמות, לדוגמה, או כאילו שאחד היה שחרית ובינתיים הוא ידע, כן, התברר לו שזה שבת או שכתיבה אסורה, ואז הוא עשה אחת בין ארבעים אחר כך. אבל לא שזה מקרה נוסף, בלי ידיעה באמצע. אוקיי, וזה יותר תואם את פשט המשנה לדעתי, כי אחרת ידיעה לחצי שיעור לא קשורה בדיוק לעניין, וכן יש קצת קושי בזה. אוקיי, הדרן על החבונה, עכשיו אנחנו ממשיכות בפרק הבא. רבי אליעזר אומר, האורג שלושה חוטים בתחילה, ואחת על האריג חייב. אם, לפי רבי אליעזר, מתי הוא חייב בהריגה? אם יש, הוא שם שלושה חוטים בהתחלה, אוקיי? זאת אומרת, הוא שם, הוא אורג שלושה חוטים בתוך ה... כן, להרוג זה לשים את הערב בתוך השתי. אז אם הוא עושה שלושה חוטים בתחילה, כי עד שיש שלושה חוטים זה לא נחשב לשום דבר, או אחת על האריג, או אם כבר היה ארוג שלושה חוטים, או אולי רק שני חוטים, הוא מוסיף עוד אחד, זה כבר עניין של חשיבות. וחכמים אומרים, בין מתחילה, בין בסוף, שירו שני חוטים, לא משנה תחילה או סוף, בכל אופן, בכל מקרה, זה שני חוטים, לא משנה מה. זאת אומרת, לא שלושה, אלא שניים בהתחלה, ולא אחד בהמשך, אלא צריך שניים. העושה שני בתנירים, בנירים או בקירוס, בנפה ובקברה ובסל, חייב. השני בתנירים, יש ויכוחים גדולים מה זה בדיוק בנירים ומה זה בקירוס. אוקיי, דיברנו בעבר על מלאכת הריגה, שמים את חוטי השתי, וקודם אנחנו בעצם שמים אותם מסביב לקורה, וקושרים קשירות כאלה, קושרים אותם לקורה הזאת, אוקיי? ואז שוטלים אותם ושמים אותם בתוך מה שנקרא, אוקיי, אז יש חילוק, מחלוקת מה זה בדיוק בתי נירים, אוקיי? ומה זה הקירוס, אוקיי? אז הקירוס זה החלקים שבעצם במכונת אריגה יש פדלים, ושם הם בעצם גורמים כששמים את הערב בתוך השתי, אז מעלים ומורידים כל פעם את החוטים, כן, יש, הם מארגנים את החוטים כך שיש בעצם שתי, השתי הולך ככה והשתי הולך, כן, למעלה ולמטה קצת או משהו כזה, ואז יש מכונה, במכונה הזאת מפרידים ובעצם גורמים לאלו לעלות ולאלו לרדת, ואז שוטלים את החוט, או אורגים את החוט בין השורות האלו של השתי. אז יש בעצם שתי שורות של השתי, אז לא בדיוק ברור מה כל הפעולות האלו, יש הרבה חילוקי דעות. השתי בתנירים זה יכול להיות שהם קושרים סביב הקורות האלו, ששם שוטלים את ה... או בעצם מארגנים את חוטי השתי. זה השני בתנירים, שהוא בעצם עושה שני קשרים כאלה שקושרים את החוטים של השתי במכונה. ואז בקירוס זה איפה שהם מעלים ומורידים, נראה את זה בגמרא, למרות שגם בגמרא זה לא יהיה בדיוק ברור, אבל אני כבר דמתי עם העניין. עכשיו, אם עושים את זה, לא רק במכונת הריגה, אבל גם בנפה ובקברה ובסל, ששם זה לא בדיוק כמו מכונת הריגה, אבל גם שם יש את הפעולה של השתי והערב, ולכן מה שדומה למלאכה הזאת, כאילו בהכנת החוטים בהתחלה, כשמכינים את ה... לא, זה לא בדיוק חוטים כאן, בנפה ובקברה ובסל, זה הנסרים או מה שעושים, מה שמשתמשים בו, כשמארגנים אותם בהתחלה, את השתי, אז זה הפעולה שחייבים עליו.
אם עושים שניים כאלה. ואת תופר שתי תפירות, והקורא אמנת לתפור שתי תפירות. אז עכשיו הגמרא מתחילה, כי את הרבי יצחק תני שתיים. Okay, בדברי רבי אלעזר, הייתה לו ברייתא, ששם כתוב לא האורג שלושה חוטים בהתחלה, אלא האורג שני חוטים. אמור להיות שני ולא שתיים. יש כאלה שמתקנים את הנוסח. בהד נתן שלושה. לא קשיא, הבעלימי, הבקטיני. Okay, זה תלוי אם החוטים הם עבים, או אם החוטים הם קטנים, דקים. אמר לה להי גיסה ואמר לה להי גיסה. עכשיו, יש כאלה שאומרים בכיוון אחד, ויש כאלה שאומרים בכיוון השני. איך? אמר לה להי גיסה, אלימה, אם הם עבים, תלת לא סטרי, אז שלושה הם לא מתפרקים. אבל תרי סטרי. אבל אם יש שניים, הרי הם מתפרקים בגלל שהם כל כך עבים, אז הם לא נקשרים יחד בצורה כל כך טובה, ולכן הם מתפרקים, ולכן שתיים זה לא חשוב בהתחלה, רק שלושה. קטינה, ואם הם קטנים ודקים, תרי נמי לא סטרי. אז הם כן מתחברים יחד יפה, כי הם לא אוהבים אלא דקים, ושני חוטים כבר נחשב משהו, ולכן זה מה שבברייתא שכתוב שניים, זה קטינה. ואמר לה להי גיסה, ויש כאלה שאומרים את זה בדיוק ההפך. קטינה, אם הם קטנים ממש, דקים, תלת הידיעה, תחי לא ידיעה. הרי זה לא ניכר כשום דבר, אם הם כל כך דקים, והורגים שניים, זה כבר לא ניכר, רק שלושה זה יהיה חשוב, ואלימה, אם הם אבים, תחיינה מידיעה. הרי שניים כבר מוכר וכבר יהיה חייב על זה. תניה, ההורג שלושה חוטים מתחילה, אחד על ההריג, חייב, זה נשמע כמו הרבי אליעזר, וחכמים אומרים, בין בתחילה, בין בסוף, שיעורן שני חוטים, אוקיי, זה אותו דבר, קם בה תוספת שבגלל זה הביאו את הברייתא, ובשפה, אוקיי, בשפה של הבגד, שני חוטים ברוחב שלושה בתי נירים, אוקיי, הם אומרים, אם זה בשפה של הבגד, הרי כבר פחות נחשב, שזה שני חוטים ברוחב, שלושה בתי נירים, מה הרוחב שצריך? שלושה בתי נירים, כאילו הוא הורג, לא צריך, נראה את זה בהמשך, בדרך כלל בעריגה צריך מלוא עשית, שזה בעצם ההפרש בין האגודה לאצבע, אם פותחים אותם. כאן אפילו צריך פחות, אם הרוחב הוא שלושה בתי נירים, זה כבר מספיק, והלאה מה זה דומה, מה דבר כזה כל כך חשוב, להורג צלצול קטן, חגורה קטנה, זה כבר גודל מספיק. שני חוטים ברוחב שלושה בתי נירים, וההורג שלושה חוטים בתחילה, ואחד על העריג חייב. סתם הכירה בלעזר. עכשיו הם מצטטים מה שקראנו בהתחלה, שאם זה ברוחב, כן, שני חוטים ברוחב, שלושה בתי נירים, לא, שני חוטים, כן, כשכתוב שני חוטים ברוחב שלושה בתי נירים, והורג, להורג סלטור קטן, שזה שני חוטים ברוחב שלושה בתי נירים. ואז הם חוזרים למשפט הראשון. ההורג שלושה חוטים בתחילה, ואחד על העריג חייב, סתם הכירה בלעזר. אז הסתם כאן, כן, התנא קמא, כנראה רבי אליעזר. עכשיו נביא ברייתא אחרת, אני אידך, הורג שני חוטים על הגס ועל האמרה, חייב. כי על הגס זה כנראה לא בדיוק ברור, יש דעות שונות. מדובר, הוא מוסיף לחתיכה גסה, חתיכה גדולה, ועל האמרה זה על שפת הבגד. הוא חייב, אז שני חוטים. רבי אליעזר אומר, אפילו אחד, אפילו חוט אחד, הוא בשפה שני חוטים ברוחב שלושה בתי נירים, חייב. הלאה מה זה דומה, להורג צלצול קטן, אז כאן זה מה שראינו מקודם. עכשיו, בהתחלה כתוב שני חוטים על רוחב שלושה בתי נירים, וההורג שני חוטים על הגס, למה זה דומה, סליחה, שוב קראתי את זה לא נכון, למה זה דומה להורג צלצול קטן, שזה שני חוטים על רוחב שלושה בתי נירים, ואז ההורג שני חוטים על הגס, ועל האמא חייב, המשפט הראשון חוזרים לזה ואומרים, סתמה כרבנן, כאן הסתמה כרבנן, כי מדברים על שני חוטים. העושה שני בתי נירים, מהי בנירים? אמרה ביי, תרתי. הכוונה כאן לשני דברים, בבתי נירה, סליחה, לשני חוטים בבתי נירה, אחד הבנירה, אוקיי? זה לא בדיוק מובן מה הכוונה כאן, יש את הבתי נירים ויש את הניר עצמו, אוקיי? אז יש כאלה שאומרים שהניר עצמו זה הטבעות, שמשחילים אותם בתוך הטבעות, בבתי ניר זה החיבור, יש כאלה שאומרים שזה חיבור לכובד עליון וכובד תחתון, זה
הקורות האלו שעולים ויורדים למטה, אוקיי? שיש כובד עליון וכובד תחתון, והכוונה כאן, מחברים את החוטים לשם, והבתי ניר שוב זה הטבעות, והניר, סליחה, זה הטבעות. שוב, יש כאלה שאומרים, שמפרשים בצורות אחרות, אוקיי? אולי נסתפק בזה שאני לא אבלבל את המוח שלכם יותר מדי, אוקיי? אבל שתדעו שיש כל מיני פרשניות למה זה הניר ומה זה הבתי ניר, אוקיי? וזה מוזר כאן שפתאום הבעיה אומר שצריכים שני חוטים בניר, באחד בתוך הניר, בבתי ניר ואחד בתוך הניר, למה פתאום אנחנו צריכים שניים שם ואחד שם, אוקיי? זה קצת קשה, שוב אני מעלה קושיות היום, אין לי פתרונות לכל. בקירוס, מהי בקירוס? אמרת, מצוויתה. כן, מה זה מצוויתה? אז רש"י אומר, ביריית גרדין, ההורגים ברגל הוא. אוקיי, זה החלק שקשור לרגליים ששם הם, לפדלים בעצם. והוא מקום הקנה העולה ויורד ביריית הריגת נשים שקוראים פרישה. אוקיי, הקנה שעולה ויורד, זה החיבור, זה הקירוס. התופר שתי תפירות. למרות שזה קצת קשה, כי פירשנו לפי הדעה אחת שחיבור החוט לכובד עליון וכובד תחתון זה הבתי ניר, וכאן כנראה זה אולי הקשר לפדלים או משהו כזה. התופר שתי תפירות, התנינה ואבות מלאכות. Okay. כאן יש בעיה, כי יש חזרה ממש למה שכתוב בפרק שביעי. התופר שתי תפירות, כבר כתוב באבות מלאכות, התופר שתי תפירות. אז אומרים, משום דקבל מנסה בה בקוריאה, אמנת לתפור שתי תפירות, קטן אינה מהתופר והקוריאה. אוקיי? ולכן כתבו, התופר כדי להגיע לקוריאה. בקוריאה, הנה מתנינה באבות מלאכות, אבל גם שם זה כבר כתוב, באבות מלאכות, הקוריאה אמנת לתפור שתי תפירות. אז, לא הגיוני, אז הם אומרים, אלא משום דקבל מנסה בה, בגלל המשנה הבאה. הקוריאה בחמתו ועלמתו משום הכי קטן היה תופר שתי תפירות. זה בעצם הקדמה למשנה הבאה, ולכן הם חזרו על זה. הקוריאה אמנת לתפור שנגיע עוד שנייה למשנה הבאה. הקוריאה אמנת לתפור שתי תפירות. איך היא משכחה לה? איך יכול להיות מקרה? שמישהו יקרא בגד אמנת כדי לתפור שתי תפירות. דאב דבי כיסטה, אם תופרים ויוצא כזה מין כיס, כאילו אם תפרו בצורה לא טובה ויצא כזה בליטה, אז בעצם צריכים לקרוא את הבגד כדי לתפור את זה מחדש ולתקן, אוקיי? ולכן כנראה בזה מדובר. משנה הבאה, הקוריאה בחמתו ועלמתו, וכאן מגיעים למשנה מאוד מעניינת, איך אנחנו מתייחסים למי שעושה משהו מתוך כעס. מישהו קוריאה, אוקיי? כאן יש מישהו עם, כן, הוא כועס, ובגלל זה או הוא עצוב ממשהו, הוא קוריאה או בחמתו או עלמתו. אז אם הוא קורא בשבת בגלל הצורך הזה, בכל המקלקלים, בכל מקרה אחר שמי שמקלקל פתור, זה בעצם פעולה של קלקול, כי הוא קורא, והוא קורא לא אמנת לתפור, אלא כדי להרוס. והמקלקל אמנת לתקן שיעורו כמתקן. אם הוא מקלקל כדי לתקן כמו קורא אמנת לתפור, הרי השיעור כמו התיקון. זאת אומרת, כן, אם הוא קורא אמנת לתפור שתי תפירות, משהו כמו זה. שיעור המלבן והמנפץ והצובע והטובע כמלוא רחב הסית כפול. Okay, כשמדובר על ליבון הבגד, כן זה ניקוי, כיבוס, מנפץ, זה לנפץ, לסרוק את ה... לסרוק? איך אומרים? כן, עם מסרק, לעבור על, על החוטים, כן, שבאים מהבהמה, עד ש... כן, לפני שעושים את התפייה, והצובע והטובה, כמלוא רחב הסית כפול. Okay, זה מהאגודה לאצבע שפתוחים, כן, הרוחב הזה פעמיים כפול. והעורק שני חוטים שיעורו כמלוא הסית. לגבי הריגה, זה השיעור זה כמלוא הסית. Okay, זה השיעורים מתי מתחייבים במלאכות האלה. ורמינו, עכשיו חוזרים למשפט הראשון, וזה הקטע מאוד מעניין בדף היום. הקוריאה בחמתו ובאבלו ובאבלו ועלמתו חייב. Okay, כאן כתוב שהוא חייב. ואף על פי שמחלל את השבת, יצא ידי קריאה. Okay, קודם כל כתוב שחייב. בשנה שלנו כתוב שפתור. דבר שני, יש לנו משהו מעניין, למרות שהוא מחלל שבת, אם הוא קורא עלמתו, הוא דווקא יצא ידי קריאה. יש בירושלמי שואלים, הרי זה לא מצווה הבאה בעבירה, הוא בעצם קורא בשבת,
על מיתו. אז איך הוא יכול לצאת ידי חובת קריאה? זה לא מצווה הבאה בעבירה. אז יש כמה פירושים, מה בעצם, כאילו, למה זה לא מצווה בעבירה. יש כאלה שמפרשים, מצווה הבאה בעבירה, כמו לולב הגזור, זה הקלאסי. זה מקרה שאי אפשר, לא היה לי לולב אם לא הייתי, לא הייתי גונב את, גוזל את הלולב. אבל כאן הייתה, יכולה להיות לי קריאה, אפילו אם לא עשיתי, כן, אם הבגד היה לי, זה לא שהייתי צריכה לגנוב את הבגד, חפץ היה לי. Okay, ולכן זה רק הפעולה שעשיתי שהיא אסורה. זה פירוש אחד. יש עוד פירוש ש... דעה אחת זה בעצם שזה דין של החפץ. אם החפץ הוא חפץ שעשו בו איסור, כמו גזלו, לעומת כאן שאין בעיה בחפץ של האיסור, זה הפעולה שהאדם עשה היא בעייתית, שזה הקריאה. זה דבר אחד. והתשובה השנייה זה בעצם שאם לא, בלולב, אם לא היה גוזל, לא היה לו לולב. כאן אם לא היה קורא, היה לו בגד, כאילו זה לא שלא היה לו שום דבר. אז זה גם פירושים. אוקיי, בכל אופן זה מעניין. אז מישהו בעצם קורא בשבת, וכאן יוצא מה? בגלל שזה, זה כאילו בגלל שהוא יצא ידי חובת קריאה, הרי זה קריאה של חשיבות, ולכן הוא חייב, אוקיי? או גם, אפילו אם הוא קורא בחמתו, הוא עשה מעשה, יש בזה חשיבות, אוקיי? אפילו שלא יצא ידי שום מצווה, אבל יש בזה חשיבות. אז זה בעצם מקשה על משנתנו, ששם כתוב שהוא פתור. אז הם אומרים לו, קשיא הוה מת דידי הוה מת עלמא. אם הוא חייב על המת, זה לא בדיוק פותר את הקוראה בחמתו, נגיע לזה בהמשך, אבל אם הוא קוראה באמת שהוא חייב לקרוא קריאה, אז הוא חייב גם, כאילו, אז הוא יצא ידי חובתו בקריאה, וגם חייב בשבת. אבל אם זה מת העלמא, מת שהוא לא מת שהוא חייב לעשות קריאה, אז הוא בעצם פטור בשבת, זה פעולה של מקלקל. אבל הם מקשים, והמתו קטני, אבל כתוב, הקוראה על מתו. אז איך אפשר להגיד שזה לא מת שלו? לעולם באמת ידי חייב להיות אחד מהקרובים שלו, ובהנח דלה בני אבילות נינו. אבל יש קרובים שהם קרובים שחייבים לקרוא הקריאה, ויש כאלה שלא, כן? זה לא אחת משבעת הקרובים הכי קרובים אליו. והיא חכמו, וכאן הם עוברים להגיד, אם הוא היה תמיד חכם, חיוב ומחיים. הרי כולם חייבים לקרוא הקריאה עליו. דתניא, חכם שמת, הכל קרוביו, אז הם אומרים, מה זה הכל קרוביו? הכל קרוביו, לא כולם קרובים, סלקא דעתך, אלא אמה, הכל כקרוביו. כולם כמו הקרובים שלו, הכל קוראים עליו, הכל חוצים עליו, זה איזושהי פעולה שעשו משום אבילות, חצו את החוצה שלהם או משהו כזה, רש"י אומר, יוצאים לפניו חלוצי כתף, חלוקו קרוע עד שכתפו, חלוצה ערומה, והכל מברין עליו ברחבה, כולם אוכלים סעודת הבראה עליו בתוך הרחבה. אז בעצם מה עונים? לא צריכה דלב חכם הוא. אוקיי? וכנראה מדובר כאן שהוא לא חכם. אוקיי? אז מדובר שהוא לא חכם והוא לא קרוב. כי אם הוא חכם או קרוב שחייבים לדבר עליו, הרי חייבים לקרוא הקריאה, ואם כן, חייבים גם בשבת על הקריאה הזאת. ואי אדם כשר הוא חיוב ומחייבי, ואם הוא היה אדם כשר, אז, רק שנייה, אם אדם, אז עכשיו שואלים, אם הוא, אם החכם היה מת, כן, הוא הרי חייב, סליחה, אם, רק שנייה, אם הוא לא תמיד חכם, והוא אדם כשר, הרי גם חייבים לקרוא, אוקיי? בעצם הם אומרים, הרי כולם, יש דין קריאה שחשוב לקרוא על כל אדם קשה. דתניא, מפני מה מתים בניו ובנותיו של אדם כשהם קטנים? אוקיי, כאן יש לנו, זה כאילו נורות אדומות, אוקיי? יש סוגיה מאוד קשה לעיכול, אוקיי? וזה בעצם, כן, כמו שאומרים, טריגר בפייסבוק, אז כאן יש כאן טריגר, וכאן הם אומרים, למה מתים בניו ובנותיו של אדם כשהם קטנים? כן, זו השאלה, שאלת השאלות, והגמרא מנסה לתת תשובות לזה, למרות
בעצם זה סוגיה קשה ואין תשובות, אני כבר אגיד. למרות שהם ייתנו תשובות, זה לא שהם חושבים שהם יודעים את הסיבה. אבל הם אומרים, למה יקרה לאדם שבניו או בנותיו ימותו כשהם קטנים, כדי שיבכה ויתאבל על אדם כשר. הם אומרים, זה בגלל שאנשים צריכים ללמוד להתאבל על אנשים אחרים. ואם הם לא עושים כזה דבר, הרי הילדים שלהם מתים קטנים. אז עכשיו הגמרא שואלת, כדי שיבכה, ערבון השק למיני, מה? כאילו לוקחים את ה... את ה... כן, זה, יש משהו מוזר כאן. כתוב כאן, כדי שיבכה בעתיד, כאילו הבנים שלו מתים, כדי שהוא יבכה על אנשים אחרים. קודם כל, אפשר להבין את זה, שמי שעובר טרגדיה, בעצם יש להם הרבה הבנה ואנשים אחרים, כאילו, ואם כן אפשר להבין, שבעצם בעתיד יקרה שהם יתאבלו על אחרים, כי הם יבינו את המצוקה שנמצאים שם אנשים שמתו הקרובים שלהם. אבל הגמרא שואלת, כדי שיבכה ערבון השק למיני, מה? בגלל משהו שאנחנו רוצים שיקרה בעתיד, אנחנו לוקחים ערבון מהם, כאילו לוקחים את הילדים? לא הגיוני. אלא מפני שלא בכה להתאבל על אדם כשר. כנראה בגלל שהוא לא בכה להתאבל, כי וכאן בעצם הם אומרים שילדים מתים בגלל העבירות של ההורים. לכן זה גם קשה, כאילו מה? מה פתאום? אנחנו, יש לא ימתו אבות הבנים ולא ימתו בנים על אבותם, כן? ואיך יכול להיות? אז זה קושי בסוגיה כאן, כן, אני אשאיר את זה בסימן שאלה, כי זה שאלת השאלות, אבל שוב, כמו שלמדנו בעבר, הגמרא בדרך כלל אומרת דברים כאלה, לא כי הם באמת חשבו שהם אמיתיים, הם אומרים את זה כדי להבחיל, לאיים על אנשים, כדי להגיד להם, זה נושא מאוד חשוב להתאבר על אנשים אחרים, ומי שלא מתאבר, בוא נגיד ככה, זה כדאי לך, או שיקרה לך משהו כזה, כי אין לך רחמנות לאנשים אחרים, ולכן יקרה לך משהו נוראי, אבל לא שבאמת יקרה, זה רק דרך להגיד, שבעצם יקרה, שזה משהו שתקחו ברצינות, אוקיי? שכל הבוחר לאדם כשר מוחלין לו הכל עוונותיו בשביל כבוד שעשה, אוקיי? וכאן הם לפחות עושים את זה במקום בשלילי, מדברים על החיובי. אם עושים כזה דבר, מקבלים מחילה על כל העוונות בעצם בגלל הכבוד. אז בעצם מה חייבים להגיד כאן? גם על אדם שהוא כשר, אם הוא לא הקרוב, הרי כדאי לקרוא הקריאה, ולכן זה כן דבר חיובי. ולכן, איך אפשר לפרש את משנתנו? שקורא על מתו פטורים, דלב אדם כשר, לא צריך לדלב אדם כשר, הוא כנראה מדובר שהוא לא אדם כשר. באי דקאי בשעת יציאת נשמה, חיובי מחיים. אבל אפילו אם זה לא אדם כשר, אם אתה נמצא שם כשהוא מת, גם אז חייבים. גם חייבים בקריאה במקרה הזה, דתניא רבי שמעון בן אלעזר אומר, האומר על המת בשעת יציאת נשמה חייב לקרוע. הלמה זה דומה? כאן יש משהו מאוד יפה, לספר תורה שנשרפה. כאילו אם רואים ספר תורה שנשרף, צריכים לקרוע, גם אם רואים בן אדם, זה כאילו לראות ספר תורה שנשרף. אוקיי? זה, יש את המראה הזה בראש, ולכן צריכים לקרוע קריאה. אז שוב, מה אפשר להגיד? לא צריך, זה לא קרה בשעת יציאת נשמה. כנראה הוא קורא הקריאה על בן אדם שהוא לא קשר, וזה לא בשעת, הוא לא ראה אותה בשעת יציאת נשמתו, וזה כנראה המקרה במשנה. אז תינח מתו, בסדר, פתרנו את זה, אלא חמתו, חמתו קשה, אבל גם כתוב אם הוא עושה את זה בחמתו, הרי במשנה כתוב שהוא פטור, בברייתא כתוב שהוא חייב. חמתו, חמתו נמי לא קשה, הרבי יהודה, הרבי שמעון. למה? הרב יהודה חוזרים למחלוקת בסיסית, מלאכה שאינה צריכה לגופה, חייב עליה, הרי זה מלאכה, הוא עושה מלאכת קריאה, אבל לא לצורך גופה סיבה, שזה כדי לתפור. אז לפי רב יהודה הוא חייב בכל אופן, והרב שמעון, ובמשנה שלנו זה לפי רב שמעון אמר, מלאכה שאינה צריכה לגופה פתור עליה. אז עכשיו אומרים, אבל אם אתה שם עליה לרבי יהודה, במתקן, במקלקל משם עליה, כשהוא אומר מלאכה שאינה צריכה לגופה, זה כשעושים את זה לסיבה חיובית, אבל כאן הוא בעצם עושה את זה לסיבה שלילית, והוא מקלקל. אז רבי יהודה לא אומר את דבריו כשהוא ממש מקלקל. אז אמר רבי אבין, וכאן יש משפט מאוד מעניין, היי נמי מתקן הוא, מי שקורא מבשום חמתו, זה מתקן, למה? דקאבין נחר רוח להיות צחוק.
okay? ואומרים את זה, okay? מבחינה פסיכולוגית, אם מישהו עושה מעשה משום חימה, לפעמים זה גורם לו, כן? מישהו קורא הרבה, כן, אומרים לפעמים, לקרוא דפים, כן? או לעשות, כן? מישהו עושה פעולה הרסנית בתוך החימה שלו, הרי זה מרגיע אותו, אוקיי? או אולי אפשר לקרוא לזה ככה. עושה נחל רוח ליצר, אוקיי? כי היצר רוצה שהוא יעשה משהו מחמה, אז הוא עושה נחל רוח. אז אומרים, כי אגב נמישר אם זה מותר לעשות כזה דבר, והתניה, רבי שם בן אלעזר אומר משום חילפה באיגרה, שאמר משום רבי יוחנן בן נורי, המקרע בגדיו בחמתו ומשבר כלים בחמתו, ומפזר מעותה בחמתו, בואו נראה איך הם מתייחסים אליו, יהיה בעיניך כעובד עבודה זרה, הכי גרוע, שכך אומנותו של יצר הרע, היום אומר לו עשה כך, ולמחר אומר לו עשה כך, עד שאומר לו עבוד עבודה זרה, והולך ועובד, כאילו זה בעצם להיכנע ליצר, ואז אפשר להיכנע ליצר בכל מיני דברים, ובסופו של דבר תלכו ותעבדו עבודה זרה, כי בעצם היצר זה הכעס, ואתה בעצם אומר בסדר, אני מקבל את הכעס, ואני אעשה עם זה מה שאתה רוצה שאני אעשה, אני ארוס כל מיני דברים. אמר רבי אבי, מה יקרה? מאיפה לומדים את זה מפסוק? לא יהיה בך אל זר, ולא תשחבל לאל נחר. אל נחר, אנחנו מבינים, זה עבודה זרה. איזו אל זר שיש בגופו של אדם? הבא אומר, זה יצר הרע, אוקיי? בעצם נכנע ליצר הרע, זה כאילו לעבוד עבודה זרה. אז אומרים, לא צריך את הכאב למירמה אם טען שביתה. זה מישהו שכועס על אנשי ביתו, אבל לא שהכעס תקף אותו וזה היצר הרע, אלא הוא עושה מעשה משום, כאילו משום כעס, כדי להפחיד את אנשי ביתו. ומה זה? כי עד רב יהודה שלף מצפייתה, הוא היה מוריד שפת בגדו, רב אח בר יעקב תבר מנה תבירי, הוא שבר כלים שהיו כבר שבורים. אנחנו רואים כאן רבנים שעשו מעשה הרסני, אבל לא בדיוק הרסני ממש. להוציא את שפת הבגד זה לא ממש רציני. לשבור כלי שכבר היה שבור, גם לא. רב ששת רמלה לאמתי מוניני הרשע, הוא שם ציר של דגים על הראש של האמה שלו, זה קצת מגיל. רבי אבא טבר נחמטה, הכיסוי של הקד, נחתמה, הוא שבר הכיסוי של הקד. כולם עשו איזשהו מעשה הרסני, אבל קטן כזה, כדי להגיד לאנשי ביתם, כאילו להפחיד אותם, להגיד, היי, תתעוררו, כן? אז הם עשו מעשה כזה. זה מה שנקרא לעשות פעולה לא של מקלקל, אלא של תועלת, ולכן זה מלאכה שאינה צריכה לגופה לרבי יהודה ולא לפי רבי שמעון. ולכן יש מחלוקת בין הברייתא למשנה. אמר רבי שמעון בן פזי, אמר רבי שמעון בן לוי, משום בר כפרה, כל המוריד דמעות על אדם כשר, סופרן ומניחן בבית גנזיו. אוקיי? בעצם, אם הוא מוריד דמעות על מישהו כשר, אנחנו חוזרים לעניין הזה, סופרן ומניחן בבית גנזיו. השם ישמור את כל הדמעות האלו בבית הגנזיו. שנאמר, נו די ספרתה, אתה שימה דמעתי בנותך, הלא בספרתך. אוקיי? כאן אומר דוד המלך בספר תהילים, אתה שימה את הדמעות בנוד, אוקיי? נודי ספרתה. מה זה נודי? באיוב אומרים, לנוד ולנחמו, זה סוג של נחמה, הוא הלך לנחם אבלים, ובגלל זה שים את הדמעות שלי בנוד. אמר רבי יהודה מרב, כל המתעצר בהספדו של חכם, ראוי לקוברו בחייו, שנאמר, ויקברו אותו בגבול נחלתו, בתים נצרח, אשר בהר אפרים, מצפון להר געש. Okay, שני דברים בפסוק שגורמים להם להגיד ככה, okay, אם מתעצלים בהספדו של חכם, אתם אמורים לקבר בחיים, איך אנחנו יודעים שהם לא הספידו? הרי לא כתוב, כמו שכתוב במשה ואהרון שהם הספידו אותם, לא כתוב את זה ביהושע, ולכן הם אומרים, ומה כתוב? צפון להר געש, למה הזכירו את זה? ולמד שרגש עליהם הר להורגן, okay? רצו להרוג את כולם כי הם לא הספידו את יהושע. אמר רב חייא בר אבן, אמר רבי יוחנן, כל המתעצל בספידו של חכם אינו מאריך ימים, מידה כנגד מידה, שנאמר בסעסעה בשלחה תריבנה. אוקיי? סעסעה זה סע. הם דורשים סעה בסעה, מקבלים מה שעשו בדיוק מידה כנגד מידה. הייתי ברבי חייא בר אבן לרבי יוחנן, אוקיי? ובעצם בגלל שהם לא הספידו, הם לא מאריכים ימים, זה כמו מה שאמרנו מקודם, שמקבלים עונש על זה שלא מספידים אחרים. הייתי ברבי חייא בר אבן לרבי יוחנן, מקשים עליו מכאן, ויעבדו העם את השם כל ימי יהושע וכל ימי הזקנים אשר האריכו ימים אחרי יהושע. אז הרי אם האריכו ימים, אז כבר אמרנו, אם לא הספידו, הרי לא מאריכים ימים, וכאן כתוב שמאריכים.
אמר לי, פבלי, ימים העריכו, שנים לא העריכו. בדיוק, זה ההוכחה. כתוב שהם העריכו ימים, ימים ולא שנים. אז אומרים, אם אומרים שימים זה תמיד ימים ולא שנים, הרי יש פסוק שלא מובן. אלא מעט, למען יבואים לכם ומי בניכם. ימים ולא שנים, מה? כל עניין, למען יבואים לכם ומי בניכם, אנחנו אומרים בקריאת שמה, קריאת שמה כל יום. הרי זה ריבוי ימים, זה ריבוי שנים. אז אומרים ברכה שנה. כשמדבר בברכה, אז זה ימים זה שנים. אבל לא בא, כשהם העריכו ימים, זה היה רק ימים. משפט אחרון להיום, ואמר רבי חייא בר אבא, אמר רבי יוחנן, אחד מן האחים שמת, ידאגו כל האחים כולם. אחד בני החבורה שמת, תדאג כל החבורה כולה. אז בעצם הם צריכים לדאוג, אם, כי כאן זה משהו מעניין, אם אחד מן האחים מת, הרי כולם ידאגו כל האחים כולם שגם הם ימותו. זה סימן שאולי יש בעיה במשפחה, ואם אחד מבני החבורה, כולם צריכים לדאוג שגם הם ימותו. אמר לה דמת גדול ואמר לה דמת קטן. יש ויכוח כאן האם זה עם הגדול שביניהם מת, ואז זה סימן שכולם ימותו, או אם זה דווקא הקטן, כי זה הכי לא טיפוסי שהקטן ימות קודם, ואולי זה סימן. אז יש ויכוח מה בדיוק הסימן, אבל בכל אופן ראינו כאן התייחסות, צריכים רגישות כלפי מתים וכלפי גם הקרובים של המת, צריכים להביע, להספיר אותם, להראות, כן, אמפתיה, ומי שלא, זה כאילו שכן, הם ימותו כי אין להם אמפתיה לאחרים, ולכן משהו גרוע יקרה להם, כי הם לא מראים אמפתיה. וזה משהו מאוד מעניין כאן, ודיברנו גם על זה, וגם מבחינה מעניינת, גם העניין של הכעס, והאם כעס יכול להיות חיובי או שלילי, ואיך אנחנו מתייחסים לכעס ומעשים שנעשים תוך כדי כעס, זה גם עוד עניין שהיה מעניין בדף, ונמשיך הלאה מחר. בעניין של כל המקלקל פתוח.